לתקן את כל הנושא של פלייליסטים, הוא מנסה להתחבר, קודם כל כי חייב להתחבר. חיבר אותי. בסוף זה כן הצליח לחבר אותי. איכשהו מוזר. טוב, בוא ננסה להוסיף שיר. Add to playlist. בוא נוסיף. עדיין יש את הוואו הזה ולא רשום המספרים. בוא נוסיף את זה לבלה בלה. כאן זה אומר שזה יתווסף. בוא ננסה להוסיף את זה, בוא נראה אם נהיה 3. לא נהיה 3, זה עדיין 2. בוא נלחץ. אומר שיתווסף. עדיין 2 ולא 4. בוא נראה אולי אם נלך לפלייליסטים עצמם, אולי זה כן יהיה שם. בלה בלה, יש פה 2, לא 4 שירים. אז כל הנושא של פלייליסטים לא תוקן.